דנו, שתציירי למקום שלך בבקשה. איפה מקום של דנה? הנה. הנה. בואי. בואי. נכון. בואי, בואי. כל הכבוד לדנה. כל הכבוד. גם מעיין מציירת, גם דנה מציירת. דנה, מה את מציירת? מה את מציירת? מה יש בציור שלך? מה את מציירת? דגים. דגים? וואו. תראי לי. תציירי את הדג. תציירי אותו. הנה דג. ויש לך עוד? כן. הנה עוד דג. אוי, כמה דגים. מעיין ריסует. דנה. מה את עושה, דנה? מה דנה עושה?